כידוע בחג השבועות יורד שפע של תורה לעולם מבחינה רוחנית. אין לנו עיניים רוחניות. אם היה לנו עיניים היינו רואים כמו מעמד הר סיני, כמו שכותב הרמח"ל, שלא כל נס הפך לחג, רק נס שההארה שבו חוזרת על עצמה כל שנה ושנה, זה הפך לחג. ובחג השבועות ישנו שפע של תורה שיורד לעולם. שלושת הימים שלפני חג השבועות בכל הישיבות משתדלים להרבות יותר בתורה, להתעלות יותר, להתרומם יותר, להתקדש יותר. כמה שאדם מנצל את הימים האלה לפני מעמד הר סיני שיש בחג השבועות, כל בתי הכנסת פתוחים כל הלילה ויושבים ועוסקים בתורה כל הלילה, יש בזה גם סגולה גדולה. האריז"ל אומר שאדם שעוסק בתורה כל ליל חג השבועות מובטח לו שישלים שנתו ולא ימות באותה שנה. מובטח לו, הוא אומר, אין הרבה מקומות כאלה שהאריז"ל אומר מובטח. וכאן הוא אומר, אדם שעוסק בתורה כל ליל חג השבועות, הוא לא אומר שהוא ער כל חג השבועות. אם הוא ער מפצח גרעינים כל הלילה עם חברים בחצר של הבית כנסת, זה לא עשה כלום. כלומר, עוסק בתורה כל הלילה, אז מובטח לו שישלים שנתו ולא ימות באותה שנה. מה? גם נשים יכולות אם רוצות, אבל עיקר התיקון זה לגברים. הגברים יותר בעייתיים, מה לעשות? צריכים יותר תיקון. כן, שואלים כאן אם כך, האם זה אומר שאדם שכל שנה יהיה ער כל הלילה, מובטח לו שישלים שנתו? ועקרונית התשובה היא שכן. רק המציאות היא, בגיל מסוים, סמוך עליו שיתנמנם קצת באמצע הלילה. עם הגיל זה בא גם כן. נסיים בברכה לכל הציבור שנמצא איתנו כאן, לכל הציבור שצופה בבתים, שיהיה לכולם חג שמח, שבת שלום, בריאות ונחת ופרנסה טובה, אמן ואמן.